הצגה של רבע בכל האספקטים. טוען סבן, משאיר לתומאס לנעוץ, אז עכשיו בהגנות מתרופפות בשני הצדדים, והסקור גבוה, וזה במשחק חוץ, מול קבוצת צמרת, שיודעת לשמור, כמו הפועל ירושלים. סוף סוף מהלך ככה עם פואנטה, שאולי מכניסה גם את הקהל העניינים. ניקולו, בריימו משאיר מאחוריו את מור, והעזרה מגיעה באיחור. ודני פרנקו אומר ליונתן מור, הנה. או העזרה של יונתן מור, אתה יודע מה? לא יודע, אם יונתן מור עושה עכשיו את העבירה השלישית, אל תשכח שלא. זה חשוב שגם קופרברג ייכנס לענייני, והנה איבוד כדור, טילמן כמעט משתלט, זה מגיע לידיים של סטנטון קיד. יופי לתומאס! יואו! איזה דנק של טיישן תומאס בתוך ים סוף שם. כדי שחקן עם יד לבנה זהו סטנטון קיד שהולך עכשיו לאחד על אחד סטנטון קיד! יואו, איזה מהלך של סטנטון קיד! סטנטון קיד רואה שלושה אדומים, אומר לעצמו, זה לא מעניין אותי! אני נועץ. לא טוב, אריאל כדור חוזר, ומושלמים צריכים כבר, אתה יודע, להתחיל לעשות נקודות. אז זה קל, וזה טוב, וזה קריימר לתומאס, וזה שום שמונה הפרש. טילמן מקבל את הכדור, אף אחד לא יורד להגנה, וזה נגמר כאן. אלי אילדיס ממתין לנו באולפן חדשות הספורט בהרצליה. אלי, מה באמתחת? אהלן, אהלן חברים.